הדבר הבא, 2, לשנת 2000, ולרשותנו המועדון הכי גדול שיכול להיות, חוף הים, יש בריזה, יש אנשים, הכי כיף שיכול להיות, יש חטובים, חטובות, אחלה מוזיקה תהיה פה בקרוב, ומי שעדיין לא כאן, אז שיזיז את עצמו מהר, חוף אקדיה דרום, בהרצליה, הדבר הבא, 2000, יוצא לדרך. שלום, שלום, כן, ברוכים הבאים. אפשר לצאת מהים, זה מתחיל, אנחנו הדבר הבא, שלום, שלום, ברוכים השבים. הדבר הבא, גלי צהל וגלגלץ, והבמה הזאת, והבמה הזאת, ושש להקות חדשות מישראל. מישראל! מישראל הם הגיעו! שיש להקות חדשות שאנחנו מביאים הנה בשבילכם, לשמוע, חדש, תהיו הראשונים. חוץ מהם, חוץ מנזק, אוסטרליה, צ'קלקה, כמאל ג'מאל, אבי לואים ואורי ביילין, יהיו כאן גם השרוף. שבק סמך. ואביב גפן. וזה מתחיל עכשיו. שלום למאזינים של גלי צהל וגלגלץ, כל רחבי העולם. אני רוצה להציג לכם בשמחה את הלהקה הראשונה הערב. הדבר הבא מתחיל עם הלהקה שרוצה להיות הדבר הבא בחוץ לארץ, והם עושים את זה בלי מילים בשביל לדבר לכל העולם. צ'קלקה! עם תת-אלוף ניר דרמצור מנצור, היצור האנושי הקרוב יותר למכונה, עם פרופסור אמיר בן עמי, דיקן הפקולטה למדעי הגיטרה בנאסא, עם הלורד יאיה כהן אהרונוב מהאצולה של התדרים הנמוכים, ועם דודוש קלמס, יועץ ראש הממשלה לענייני שחורים ולבנים, וממלא מקום יושב ראש ועדת הדיאזים. צ'קלקה, קבלו אותה.
התחיל, זה רק עכשיו התחיל, אני רוצה להגיד לאנשים שנמצאים ברדיו, אולי תעזרו לי להגיד להם את זה. אנחנו בהרצליה, בחוף אקדיה דרום, ליד המרינה. כאן אנחנו נמצאים. אתם יכולים גם? חול, ים, אנשים, מוזיקה חדשה. עוד רגע היו כאן הבילויים, אבל עוד לפני זה, נשמע משהו שאנשים כאן על הבמה משתתפים בו גם. שלושה מתוך צ'קלקה, הם גם הדג נחש, ככה זה נשמע. אנחנו שוב על הבמה של הדבר הבא בהרצליה, שידור חי בגלי צהל, בגלגלץ. האנשים שעומדים מולכם עכשיו הם הבילויים, התקווה הלבנה של המוזיקה הפולנית, נביאי הזעם של האומפה אומפה, הלהקה שמשלבת רוק אנד רול, מוזיקת גטאות חסידית ומחאה חברתית נוקבת. אתם מוזמנים לאחוז איש ביד רעהו ולרקוד את ההורה החשמלית של הבילויים. אני גדול, אני מושלם, אני פשוט מורם מעם, יש לי זקן וגם שפם, אני רוקד לי על הדם ומעמיד פנים של טעם. תודה.
אני הרמב״ם, אני הרמב״ם. אני הרמב״ם, אני הרמב״ם. אני חכם מכל אדם, אני שולט על העולם, בכל מקום אני קיים, לא תימלט. עכשיו נרקוד כולם ביחד עם רמב״ם. היי! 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 עכשיו נרקוד כולם ביחד עם רמב״ם. אל תשמע
נשמע למה שהם אומרים. אנחנו לא עמדנו בתורים של הצבא, אנחנו בחורים של ישיבה, אנחנו התפתחנו בכיוון של חשיבה על יהובה. אנחנו לא עמדנו בתורים של הצבא, אנחנו בחורים של ישיבה, אנחנו התפתחנו בכיוון של חשיבה על יהובה. ועכשיו שומעים, שלום. שלום, עכשיו שומעים, עכשיו שומעים. כן, כן. זהו, אז זאת במה מספר 2. וכולם שומעים אותי על הבמה הזאת, שלום, שלום. הבמה הזאת הופיעו במהלך הערב הזה שבק סמך ואביב גפן. אבל עכשיו אני רוצה להזמין אורח כבוד של הדבר הבא, בן אדם שפיצח השנה ברעש את הקוד של התקשורת בישראל, אולי שהפך גם את כולנו לצרכני מוזיקה ביקורתיים יותר, חיים זינוביץ', שפיצח הרבה גם עליי, ואני רוצה להודות לו על זה. תודה בהערכה את האקר השנה של המוזיקה הישראלית, השרוף!
אתם באתם מן עלינו, נכון? אנחנו רוצים לראות את זה. אהבה, אהבה, זה השיר שלך ילדה, אוהב אותך. אוהב אותך. רציתם להגיע לסוף, אז קיבלתם. שקר לכם, הבל היופי, איך אני הולך אחריה, הוא מתבונן בשקר. השקר הזה, איך לשקר הזה יש עיניים. איך לשקר הזה, איך לשקר הזה יש שפתיים. שקר אחר, הבל היופי, שביום כבר לא עובד גם. אין חברים, לא מתגלח, לא אוכל ורק שותה גף. ולפעמים מחכה
לשקר הזה, איך לשקר הזה יש ידיים, ואיך לשקר הזה, איך לשקר הזה יש עיניים, ואיך לשקר הזה, איך לשקר הזה יש שפתיים. בסדר. שקר הזה יש עיניים, ואיך לשקר הזה, איך לשקר הזה יש שפתיים, ואיך לשקר הזה, איך לשקר הזה, שקר חן, שקר חן, שקר חן. להזכיר מאיפה הכל התחיל. מה שאני ניץ לכם, נכון, לקחת לקצום את אתכם. אנחנו דרך אגב נמצאים במופע של גלי צהל לקידום כל מיני להקות צעירות. חוף אקדיה. מי ששומע באוטו מוזמן לבוא. תמשיכו לתת בראש. מה אומר, מה אומר הפטיש? כשהוא בא בראש של האיש. קח פטיש, קח פטיש בידך ותוציא, ותוציא כעסך. לאשתך מפלצת ולילדה קופצת ולרופא השיניים, פטיש ותביא פעמיים. לכל האומנים, לכל המשתמטים, לכותבי הביקורות, אקח פטיש ותתחיל לחלות. תן לו בראש, תן לו בראש, תן לו, תן לו, תן לו, תן לו, תן לו בראש, תן לו בראש, תן לו בראש, תן לו, תן לו, תן לו, תן לו, תן לו בראש. מה תיתן שחיכית שעות? מה תיתן לכתבות החילויות? מה תיתן להם לחרות הקטנות? להסגנים ולמסע הכנסה, אקח פטיש ותוציא כעסך. תן לו בראש, תן לו בראש, תן לו, תן לו, תן לו, תן לו, תן לו בראש, תן לו בראש, תן לו בראש, תן לו, תן לו, תן לו, תן לו, תן לו בראש.
השרוף, תודה לשרוף, חיים צינוביץ'. חיים צינוביץ'. מה העניינים? מסיים את החלק שלו כאן. אנחנו בחוף אכדיה דרום, מי שעדיין לא יודע את זה, בהרצליה. הדבר הבא, מספר 2 לשנת 2000, ואתם מוזמנים לבוא הנה, להצטרף. מי שעדיין לא היה, שישמע את זה באוטו ויזיז את עצמו לכאן לראות את שאר ההופעות. ואם אתם נוהגים, אז שימו לב מה קורה. כביש גאה, עמוס מאוד ממחלף גן רווה, דרך מחלף גנות, עד כקילומטר צפונית למחלף גאה בגלל תאונת דרכים. טל תזמן את זה שעה וחצי, רב תודות לך. כביש תל אביב ירושלים, עמוס ממחלף קיבוץ גלויות עד למחלף בן שמן. בהמשך, עומס תנועה ממחלף שער הגיא עד לצומת שורש. תל אביב, דרך נמיר, עמוסה מסדרות קק"ל עד לצומת גלילות, כשרינה מתזמנת את זה 30 דקות, ותודה גם לך. איילון צפון עמוס ממחלף קיבוץ גלויות עד למחלף גלילות, שזה נראה כמו כל אורכו, ואנחנו נגיד שזה בגללנו. כביש החוף, עמוס ממחלף הסירה עד לצומת גלילות, וכביש מספר 57, עמוס מנתניה עד לצומת השרון בית ליד. זה קריון שיש כרגע, 1-800-890-18, או כוכבי 918, אם אתם מנוי חברת פלאפון ויש לכם מה להוסיף. נחזור להופעות. ולאוסטרליה. ביחד קר וגשם בני אדם חמים יושבים בחדר מתכסים מתחממים ביחד פותחים הלב ונכנסים עננים ואין סימן שבא בזמן לרמוז שאת הולכת הולכת מכאן שוכב על הצד בשקט לבד ואין לי כוח לצאת החוצה וללבוש ללבוש את המדים את מחכה לי איפה אני לא יודע מחכה לך מחכה לאוויר ואין סימן שבא בזמן לרמוז שאת הולכת הולכת מכאן שוכב על הצד בשקט לבד שאת הולכת מכאן שוכב על הצד בשקט טוב, השיר הזה מוקדש באהבה לכולכם. קוראים לו שוב להיות ביחד.
זה הזמן להדליק מציתים. קשה לשבת בשקט, אסור להוציא מילה, לך תדע אם אחרי זה נזכה לגאולה. זה כמו באמצע הלילה, שטוף פנים ותחזור לישון, וגם אם זה לא ייתן כלום תחזור אל החלום. תחושה משקרת, זה כמו סוף של מאי, ושוב מתחיל לנתח מה יחזיר אותה אליי. אני יוצא אל הדרך, שוב מסדר שיער, קשה להיות בימינו חופשי. אוסטרליה! להקה שנולדה בחנות הקליטים ובטח גם תגיע לשם בחזרה. עוד רגע, יהיו כאן כמאל ג'מאל. עוד רגע אחד.